בעידן של התפתחות דיגיטלית ומודעות לקיימות, פלטפורמת הספר הנודד נועדה לתת מענה לאתגרים המרכזיים של אוהבי הספרים. ספרים שכבר הם בין שימוש נשארים על המדף במקום לשרת אחרים. ספריות מתקשות לעמוד בביקוש, ובקבוצות המסירה אין שקיפות וסדר. מערכת הספר הנודד מביאה את הפתרון המושלם. הנה כמה תכונות מרכזיות של המערכת. בדף הבית ניתן לראות את כל הספרים הנמצאים בפלטפורמה ממוענים לפי קטגוריות. בנוסף, ניתן לבחור לראות ספרים לפי ז'אנר ספציפי. בפרופיל האישי ניתן להיכנס לרשימת הקריאה האישית, ודרך הרשימה להיכנס לספר ספציפי ולשריין אותו לצורך הזמנה. דרך הדף של הספר ניתן גם לראות ביקורות של קוראים אחרים על הספר שבחרנו. במסך ניהול העסקאות ניתן לראות את סטטוס העסקאות, ובעסקאות שאושרו ניתן לפתוח צ'אט עם המוכר ולדבר איתו. מערכת הספר הנודד מעוצבת בצורה אינטואיטיבית ונגישה. ומותאמת למגוון רחב של קהלים. סטודנטים המחפשים ספרי לימוד, הורים וצעירים המעוניינים בספרי פנאי וספרים לילדיהם, וכן גמלאים הנהנים מעולם הקריאה והידע. פלטפורמת הספר הנודד היא לא רק מערכת, היא קהילה. יחד, אנחנו הופכים את הקריאה לנגישה, זולה ומשמעותית יותר, תוך שמירה על הסביבה וקידום הקיימות. הצטרפו אלינו ותהיו חלק משינוי אמיתי.